אנחנו רוצים להמשיך לשוחח עם הגאון רבי דניאל עשור שליטה, פרק ב' מהמקום פחות או יותר שבו עצרנו. שלום ובוקר טוב לכבוד הרב. שלום שלום ובוקר טוב. אז אנחנו ערכנו ראיון מרתק מאוד, מרגש מאוד, אפילו דומע, בשבוע שעבר. ומשמיים הסתייע שהרעיון הזה נחצה לשתיים, והוא היה פרק א'. אנחנו רוצים להמשיך פרק ב', עד כמה שאפשר לשמוע מהרב, בין הרב דניאל עשור למרוקו. בבקשה. כן, זה מקור שלום לכל המאזינים. אני מקווה שמי ששמע את הרעיון הקודם יוכל ללמת... לא היה כמעט מאזין אחד שלא השאיר הודעה על המיוחדות ועל ההתפעלות מהרעיון. אז ככה שכולם יודעים במה מדובר. אז תראה, אני אחרי שחזרתי בתשובה, נכנסתי ללמוד בחווה דעת אצל הרב דוד יוסף בהר נוף, ודי הסתרתי את הסיפור חיים שלי. לצערי, כאילו, תהליך התשובה שלי, אני מאוד התרחקתי גם מעם ישראל, התרחקתי, עברתי תהליך ההתבוללות בארצות הברית, למדתי טיס, הייתי מדריך טיסה לארצות הברית, למדתי שם באוניברסיטאות, וגם התבוללתי. כשחזרתי בתשובה, התחלתי להתפקח, כך בגיל 33, התחלתי ככה להתעורר פתאום ולהבין את הטעות שלי, את הטעות החמורה שלי. וכך חשבתי על עקבותיי. אני יכול לומר לך שאחד מהדברים שליוו אותי גם בארצות הברית, גם בתור טייס, מדריך טיסה לפלורידה, תמיד הזיכרונות ילדות, תמיד מוזיקה מחזירה אותך לילדות. מזכירה לך דברים, מה אני אגיד לך, אני זוכר את עצמי יושב אפילו בפאב בארצות הברית, וזה היה לצערי, כן? אני אומר את זה ככה, יום שישי בלילה, כשאני יוצא לבלות עם חבר'ה לא יהודים, ופתאום אתה נזכר, רגע, יום שישי בלילה בארץ, איך זה היה כשהייתי ילד, מה, זיכרונות ילדות, אתה נזכר פתאום בנרות של סבתא, אתה יודע, כל הנרות לרבי שמעון בר יוחאי, לרבי מאיר בעל הנס, לערי הקדוש, זה משהו כמו, אתה יודע, כל השיש שהיה מלא איזה 30-40 נרות ככה, וריחות של חלות, של סבתא, שאתה תמיד עושה חלות, והאוכל המרוקאים, הדגים המרוקאים, והקציצות המרוקאיות, והריחות הנעימים של הבישולים לכבוד שבת קודש. ואני אגיד לך מה כל הזמן צף ועלה לי בראש. כשהיינו, הייתי ילד והיינו חוזרים חזרה מבית הכנסת של סבא, או רפאל, לפני כן זה הציע לדוד, או שם סבא. אז אם חוזרים חזרה, הם הולכים ישר קודם כל לבית של סבא, וסבא עושה קידוש. והשלום הלחם של סבא, אתה יודע, נחרט לי בזיכרון, אני רואה אותו, בוא, הסבא היה גבוה, היה יפה, כזה פנים ארוכות, אני רואה כאילו ממש שזה ככה חצוב מעולם הנצח, ככה אני קורא לזה. כן, סבא היה משהו מגדלור בשבילנו. והוא היה ככה, שאתה שלום עליכם, אני... המגינה הידועה והמסורתית, כן. אתה נזכר בזה, אתה שנים אחרי, סבא נפטר כשהייתי ילד, הייתי בן 16, ובגיל 33, אי שם בנחר, בזרה, שלא עושה לא שבתות ולא חוגים ולא כלום, ופתאום, במה אתה נזכרת? אתה בשלום הלחם הזה ככה חלש בתוך האוזן, אבל עמוק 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 בלב, אתה מבין? מוזיקה מחזירה לך, והמוזיקה בעיקר, עקר המוזיקה מוזיקה, אני זוכרת את סבא כל הזמן שר לי בדרך, ודניאל באבי מלכה, רומניאל, והאסלטי על כל מדינת בה, ולשר לי ספר דניאל בעל פה עם המנגינות המרוקאיות שלו, וגם תקטעים בארמית, וזה נחרק לי ככה, נצרב לי בדיסק, פשוט ככה, זה... כאילו כשהייתי יוצא לבלות, פאבים, אמריקאים, חבר'ה, מכוניות, לא יודע מה, אבל תמיד הילדות, הסבא, הזיכרונות, סבתא המרוקאית, זה פשוט עמוק, עמוק עמוק בנפש. גרסא דינקותא. בדיוק. אני גם, אני
יזעזע אותך ואמר לך שבגיל 8.5 אבא שלי לימד אותי את ההפטרה, רוני הקרא לו ילדה. ואני שנים, אתה יודע, הסתובבתי בנכר, בזרה, הסתובבתי בכנסיות, איפה לא הייתי. ואחר כך כשהתחתנתי, עשיתי שבת חתן בבית כנסת של סבא. ואיכשהו, אני גם לא, הייתי אמור לעלות בתור חתן, לעלות לתורה, אבל משום מה, היה שם גם ברית, וגם עוד איזה שמחה אחר. אז אלו, שכחו לעלות אותי שישי או שביעי או לא יודע מה, ונתנו את השישי ואת השביעי למישהו אחר, ופתאום הגבאי, אתה יודע, הוא היה אדום, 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 והרחתי ריח של כך, של אלכוהול, ואומר לי, סליחה, אני ממש מתנצל. אז אתה תעלה להפטרה, אמרתי לו, אני לא יודע, אני בעל תשובה, אני לא יודע לקרוא טעמים של ההפטרה. אז אמרתי, לא, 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 אבל היא, אמרתי, לא נראה, אני אענה במנחה. אז אני לא, אבל יש לו מוזמנים מכובדים, אז אתה יודע מה, אני אעמוד לידך, והחזן מהצד השני, ואנחנו נגיד בלחש, תגיד אחרינו. אני התביישתי להגיד את זה, אתה יודע, לא יודע, לא הכנתי, לא כלום. וכשעליתי להפטרה, זה היה פרשת כי תצא, פתאום אני רואה את ההפטרה, רוני הקרא לו על הדבר. אתה יודע, המנגינה שאבא שלי מילדות, הייתי בן 8.5, הוא נפטר, נפטר כשאני הייתי בן 9.5, הוא נפטר. הוא הכין אותי לשבת חתן שלי. פשוט, אתה יודע, אני התפרצתי בבכי, החזן לא הבין, הגבאי לא הבין מה קורה פה, ואני התחלתי פשוט לנגן את רוני, הקרא לו על הדבר, מהזיכרון, נגיר את הדיין קוטה. ובכיתי, ואני בוכה וקורא. זאת אומרת, הוא הכין את הרב לשבת חתן של החתונה. כן. במקום להכין לבר מצווה. אבא שלי לא היה, זה לא היה בכלל של הבר מצווה, שאני בכלל לא הבנתי למה הוא רוצה שאני אלמד רוני הקרא. זה לא היה בכלל של הבר מצווה. לא, של הבר מצווה שלי זה רוני בשמחי בציון. והוא לימד רוני הקרא. ואני, ואם לא הייתי מגיע, זה לא שלי היה בפעמים ככה, למה אתה לא משחק ולא בא ללמוד איתי, ורק מקפיד שאני אלמד רוני הקרא, יחד איתו את ההפטרה הזאת. לא הבנתי למה, וגם, אבל למדתי את זה איתו. שנה אחרי זה אבא נפטר. הייתי עוד בן 9.5 כשהוא נפטר, מתקף לב. בן 35 הוא נפטר. איזה הרגע לך. הגעתי יתום. אבל אבא שלי לא היה בחתונה שלי בגיל 34, אבל הוא הכין אותי לשבת חתן, זה פשוט מדהים. מעניין, מקום רוני ושמחי, רוני הקרא לו ילדה. כן, וגם יותר מזה, זה פרשת כי תצא למלחמה על אויביך, זה כתקובל תשובה יוצא למלחמה על אויביו. של היצר הרע. בדיוק, וזה היה כאילו, יצאתי, עזבתי את אמריקה, מכרתי את המטוס הפרטי שלי, עזבתי את ה... את החיים הקודמים שלי, תצריך גירש גם כן. בקיצור, זה היה ממש לצאת למלחמה על, על, על תרבות אמריקה ועל כל התרבות המערב ולחזור חזרה לשורשים של, של בית אבא, בית סבא. כן, הרב הזכיר שהרב הסתיר את החזרה בתשובה. היה איזה סיבה או איזה בושה או שהרב חשש שלא... אני הסתרתי... הם לא יכילו את זה? כן, אני פחדתי שאם אני אספר, שאם הייתי... בכנסיות, ושתבנתי לנצרות, שאוי ואבוי מה יהיה לי פה, יזרקו על היוונים, יסכלו אותי ביוונים. אני שתקתי ונכנסתי לחווה דעת ולמדתי בשקט. נבחנתי לרבנות, לחוד שבת, ומידה, וגבעות, ואחרי זה נכנס הרב גדעון בן משה. כן. עכשיו זה יד ימין השבר עובדיה, מבית ההורה בחוודה, אז הוא נכנס אליי, תפס אותי באות, אני ישבתי ממש ממש ליד ארון הקודש בחוודה, השולחן שלי הוא הכי סמוך, הכי קרוב, ממש חצי מטר לארון הקודש, ואז הוא ניגש אליי, הייתי את חברותי עם רב דרשן, אחד עדיין לומד שם, הוא תפס אותי באוזן והרים אותי, אומר לי, אתה עכשיו עולה למעלה, אתה... מסתיר פה סיפור אישי, ומי נתן לך הרשות לא לצאת לזכות את הרבים? אתה יודע כמה... תעלה למה, אני רוצה לדבר איתך. ואז עליתי למעלה, הוא אומר לי, אתה חייב לצאת. אנחנו אין לנו כלים להציל מהנצרות, אתה היית שם, אתה יודע, אתה מכיר את הנצרות, אתה יודע איך להציל ליהודים, אתה חייב לצאת לזכות את הרבים. ומניין לא הסיפור
השישי הזה של הרב דניאל עשור. אני לא יודע, מישהו לחש לו את זה, כנראה האנשים סביבי בקרבת מקום, אתה יודע, כבר חמש שנים אני ביותר חווה דעת, אז אוזניים בכותל. בדיוק, אז הוא ככה, ואז התחלתי לצאת לזיכוי הרבים. עכשיו, אני, למה אני אספר לך את זה? איך זה קשור למרוקו? תראה, ברגע שאני התחלתי לצאת לזיכוי הרבים, הרב גדעון למשה יום אחד מתקשר אליי הביתה ואומר לי, תשמע, יש בלוס אנג'לס קהילה פרסית, את נצח ישראל, הנשיא של הקהילה הפרסית, הוא מולטי ביליארדר. משהו לא סביר לגמרי. קוראים לו מדי צרודי. יש לו בן, והבן שלו, בן יחיד, הוא כתב לו מכתב, ואמר לו, אבא, תן את הירושה שלך למי שאתה רוצה, אני התאהבתי בלסלי, זה גויה נוצריה קתולית, עזב את הבית, השאיר לאבא פתק, שנתיים לא בקשר עם האבא. וואו. והאבא עוקב אחריו כל הזמן לפייסבוק, הבן שלו יוצא לבלות, יוצא עם גויות בפלורידה, בלוס אנג'לס, והוא הרים, הוא פרסי, הוא הרים טלפון לגדעון משה, כי הוא רב הקהילה הפרסית, שואלים אותו שאלות בהלכה. מתקשר אליי הרב גדעון משה, אומר לי, תשמע, אתה חייב לעזור לבן אדם הזה. אמרתי לו, תשמע, אני לא יודע מה אני יכול לעשות. מה אני יכול לעשות? הבן שלו עוזר אותו לפני שנתיים. הוא אומר לי, עכשיו הבן שלו עומד להתחתן, עוד שלושה חודשים, התחתן עם גויה, והבן אדם מרים אליי טלפון מלוס אנג'לס, ובוכה לי בטלפון, ואני, תוריד אותו מעליי, רק תוריד אותו מעליי. תן לו גרף, תן לו כתף, שיזכה על הכתף שלך. תעשה לי טובה, תעזור לי, אומר לי הרב גדעון משה. אני הרגשתי כאילו שליחות, אני חייב לרב גדעון משה, כאילו הרגשתי איזו מפייבות, הוא אדם חשוב, אז בוא נעזור לו. אז מדי צרודי, המיליארדר הזה מתקשר אליי, לילה, לילה, אתה פשוט תופס אותי שעות, ובוכה לי על הבן שלו, ולא יודעת מה לעשות. אז אמרתי, אתה יודע מה, מדי, בוא נעשה כזה דבר. אני אטוס ללוס אנג'לס, אני אנסה להציל את הבן שלך. וואו. מה אכפת לך? אתה יודע, שלח לך מחל פני המים, בוא נראה מה יצא מזה, אבל אתה תממן אותי. אומר לי, אין בעיה, אני אממן אותך. אתה צריך בית מלון, אתה זה, אני גם אשלם לך, תבוא, רק תנסה להציל את הבן שלי. יצאתי למשימת קומנדו, לצאת לארץ, אתה יודע, רחוקה, לנסות למצוא מחט בערימה של שחט, בקיצור, במילים פשוטות. אני אומר לאמא שלי, למרות שיש לרב את הגישה ואת הכלים ואת הידע איפה להסתובב? אני מכיר את לוס אנג'לס, אבל הבעיה היא אחרת. הבן מנותק מהאבא. לך, מה תעשה, איך תעצור את החתונה? יש לו כבר קבע תאריך. מהבחינה הזאת, כן. אז מי כבר זה? עומד להתחתן עם גויים. מה תעשה? איך אפשר, אני שואל אותו, למה אתה מתקשר אליי שלושה חודשים אחרי שהוא כבר בן שלך כבר חילק הזמנות? אמר לי, אבל הוא לא הזמין אותי, הוא לא הזמין אותי, והוא בוכה לי בטלפון. הבן שלי, הבן שלי, כאילו כל הירושה שלו לא שווה. אני אמרתי לאמא שלי שאני נוסע, שאני טס ללוס אנג'לס, היא אמרה לי, תשמע, יש לך בדודה בלוס אנג'לס, משפחת אבוחצירא. היא בדודה שלך. היא גרה שם, היא חרדית, תלך אליה. כדי שלך אוכל קשר, שלך זה, אוכל בית מלון, מה, לך תדע מה. אמרתי, אם יש 100% זרה מטלפון לבדות, אני אומר, תשמע, אני צריכה לצאת לטוס לבתם, בשלושה שבועות שאתה נמצא פה, אני לא אהיה פה, אני בקוסטה ריקה, ואני משאירה לך את הבית שלי, ואני משאירה לך את המכונית שלי, ואני משאירה לך הכל, והבת שלי, היא נשארת פה, אז היא תראה לך איפה, תכיר לך את המקומות, ומה שתצטרך, אם צריך להזמין אוכל, היא תזמין לך, והיא תדאג לך. בסדר. אז כאילו הגעתי ישר, פתאום היה לי איזה וילה גדולה, ופתאום איזה רכב ומשרד, ומה שרציתי היה לי פתאום. אבל ראיתי על הקיר חצי כתב רשי, על קלף, תמונה, וניסיתי ככה תוך כדי, הבדל שלי לא נמצאת, נמצאת בקוסטה ריקה עם המבלה, התחלתי לקרוא איזה חידוש תורה שהיה כתוב על הקיר. מאוד מאוד מעניין החידוש תורה הזה. אני לא אכנס איתך כרגע לחידוש תורה שכתוב שם, אבל זה היה משהו מאוד מאוד מעניין. יש לי אותו היום. רק באיזה נושא? קבלי או פשטי? זה קבלי.
קבלי, חידוש קבלי, בצאת ישראל ממצרים, ותקום לעם לעז, על כן, הערים, רקדו כאלים, גבעות כבני צאן, אז הוא מסביר את זה בצורה, מה כל הסיפור שם, מי רקד שם, מה רוצים שם הערים, ומה רוצים הגבור, זה ממש ממש מדהים, החידוש הזה. לא ידעתי מי כתב את זה. כל פנים, אני הבנתי שהבן שלו מתעסק בריל אסטייט, הברוקר סנטרי 21, הלכתי, התחזיתי כאילו אני מתעניין בעסקים. מה זה פחות או יותר מלמעלה כל המושגים האלה? אז הוא מוכר בתים, הוא מוכר איש נדלן? בניינים, איש נדלן. אז הגעתי כאילו אני מתעניין בלקנות דירה בלוס אנג'לס, והגעתי אליו. חיפשתי איפה נמצא, אבא שלו אמר לי פחות או יותר, והגעתי אליו, שהוא לא יודע שאני, יש לי קשר עם אבא שלו, הוא גם לא מכיר אותי. נכנסתי והתחלתי להתעניין, ותוך כדי התגלגלה בינינו שיחה, הוא אומר לי, כן, אתה מישראל, אתה יודע, אני נסעתי עם ארגון תגלית וטיילתי בישראל, טיפה ולא שהייתי, שאני טייס אמריקאי, ויש לי רשימת טייס בפלורידה, הוא נורא התלהב, אמר לי, תודה, לקחו אותנו גם כן למפגן של חיל האוויר, וכך הוא התחיל להיקשר אליי דרך טייס, וכך מראה לי דירות, אבל אני אומר לו, לא, זה לא מתאים, זה כן מתאים, זה לא מתאים, עוד נפגש. וכך הזמנתי אותו, בסופו של דבר לארוחה, נקשרנו לארוחת ערב אצל הדודה שלי, הדודה שלי בבית. הזמנו קייטרינג, וצריך לשבת, הוא התחיל להתווכח איתי על דעת, ענייני דעת, ובכלל הוא היה רחוק מאוד, אז פתחתי את המחשב שלי, אני ראי, התחלתי כבר להרצות, גם בערכים, כל הסמינר היה לי אצלי ככה במחשב, התחלתי לתת לו הוכחות, והוא פשוט נדהם מהידע. אז אומר לי, תשמע, הוא התחיל כמעט נחנק. אומר לי, אני רוצה לבוא אליך גם מחר. אני יכול לבוא אליך גם מחר? וואו. וכך הוא הגיע, והמשכנו להתווכח. ובאיזשהו שלב אומר לי, אתה יודע, אני רוצה לראות לך משהו. בוא נצא מהבית. יש לו, אתה יודע, מכונית מרצדס בן עם קונברדיבל, ככה גג מתקפל, אנחנו עולים על הרכב המפואר שלו, ונוסעים שם, אומר לי, אתה רואה את הבניין הזה? זה של אבא שלי, והבניין הזה זה גם שלו, והכיכר הזו זה גם שלו, ופה שם. ואז הוא נעצר שם ככה, כולו נרגש, אומר לי, אתה יודע, יש לי בעיה עם אבא שלי. הוא מספר לי, אמרתי לו, כן, וואו, למה כזה נתק? למה כזה נתק? אמרתי לו, אתה רוצה שאני אעשה לך שלום עם אבא שלו? אמר לי, הוא לא ישמע לך, אתה יודע, מי זה אבא שלי, הוא איש קשה, הוא לא ישמע לך. אמרתי לו, אבל אני חושב שאתה מספר, אתה עזבת אותו. כן, אבל תראה, אני לא אוותר עליה, אתה מבין? הוא לא יקבל את זה כי הוא הנשיא של הקהילה הפרסית, ואני עומד להתחתן, וכואב לי שאני לא מזמין את אמא שלי ואת אחותי ואת ה... זה כואב לי, אמרתי לו, תשמע, בוא ננסה, מה אכפת לך? מה תנסה, מה? מה אכפת לך? בוא ננסה לעשות שלום בית, אולי אבא שלך בכל זאת יסכים להתפגש איתך. אתה יודע מה, יאללה, תנסה, מה אכפת לי? אני הרמתי טלפון למדי צרודי, ואמרתי לו, תשמע, אתה עושה מה שאני אמר לך. אמר לי, מה שתגיד, תגיד, רק תגיד, תתבן, תבין, אז אמרתי, אוקיי, בסדר, בוא ניפגש. במסעדה, תביא את אשתך, תביא את הבת, נפגש במסעדה, אל תגיד לא לבן, כי האישה מתנגדת להיפגש איתו אם הוא מביא את החברה שלו. קיצור, הוא בא בהכנה בלי... זאת אומרת, האימא של הבן. כן, האימא של הבן. וכך נפגשנו בפעם הראשונה, היה הרבה מתח, אבל ארוחה עברה בשלום, ואז אחר כך כשנפגשתי איתו, הוא אומר לי, תודה רבה לך, יחסית את זה, אני לא מאמין, מה אבא שלי שומע? יכול להיות שהוא מכבד אותך בגלל שהוא הנשיא של הקהילה, ואתה רב מישראל וזה. אמרתי לו, כן, תשמע, אבל מה אתה מתחתן עם גויה? אתה יהודי, מה אתה... לא, אתה יודע, אני אוהב אותה, אמרתי לו, אתה יודע מה? תביא אותה אליי הביתה. תביא אותה אליי הביתה, מה אכפת לך? תביא אותה אליי הביתה. אבל הרב, היא לא מדברת מדע, מפת הגדול, גיל העולם וכל השאלות האלה. זה לא מעניין אותה האבולוציה. היא נוצריה, היא מאמינה בישו. אמרתי, לא תדאג, תביא אותה. אמרתי, מה, יש לך ידע בתחום הזה? אמרתי לו, תשמע, מה אכפת לך? תביא אותה, נדבר ו... אז הוא הביא אותה. עכשיו, הוא לא יודע שאני מומחה. לבית של אבוחצירא. כן, לבית של אבוחצירא.
הבת שלה, של אבו חצירה, כן, הזמינה לנו קטרינג, עשינו איזו ארוחת ערב טובה, ותוך כדי אני מדבר עם, עם המיועדת, עם הפיאנסה, עם הרוסתו, כן, הוא מתחתן איתה. והתחלתי ככה לנגיח את הנצרות, לעלות כל מיני שאלות, והיא אומרת לי, אני לא, וואו, אני באמת לא יודעת, אני אשאל את הכומר שלי, אני אחזיר לך תשובה. וכך התפתח דיאלוג ביני לבינה, והוא מקשיב, הוא פתאום נדהם לראות כמה היהדות חזקה, וכמה אין לה תשובות לשאלות. ואמרתי לו, תשמע, בואי, אם באמת יש להם תשובות, בוא תשכנע אותי, אני רוצה באמת להשתכנע. עכשיו, הוא לא יודע, לא סיפרתי לו שיש לי רקע, ואני לפני כן טבעתי לנצרות, והייתי בכנסיות, ושום דבר לא סיפרתי לו. כתבתי ספר על פתחה של רומי, נגד הנצרות. הוא יודע שאני מומחה, אז הוא לא, הוא פתאום ראה שאני מחדד, שהיא הולכת לכומר, שלה מנסה לגייס תשובות, לא מצליחה, חוזרת מבוכה, אומר, נו, נו, מה התשובה, מה את אומרת על מה שהרב שאל? טוב, אז בוא נלך אליו עוד פעם, כבר נפגשנו כבר, נצטרך לשבת לכוס קפה ולהמשיך להתווכח, בלי ארוחות, אבל נשבו אצלי בסלון, נמשיכים להתווכח. ובסופו של דבר, אתה יודע, אני הייתי בסך הכל חודש ימים אחד בלוס אנג'לס, עצרתי את החתונה. החתונה התבטלה. איך, מה נעצר? החבר, הקשר ביניהם או רק האירוע? לא, לא, הקשר ביניהם לא, הם היו, הם נשארו בקשר, אבל בגלל שהם הבינו שיכול להיות שהם טועים בדרך, אז הם הסכימו לעצור את החתונה, בתנאי שמי שיממן את ההפסדים זה האבא. אומר לי, אבא שלי בחיים לא יממן, אתה לא יודע איזה קמצן אבא שלי. אמרתי לו, אל תדאג, אני אשכנע אותו, הוא יממן לך את כל ההפסדים. אתה תעצור הכל. אבא שלו מימן את ההפסדים, וכאילו דחינו את החתונה, כאילו, לעוד, לתקופה של, כאילו, האולם יקבל את הכסף, ואנחנו נודיע לו מתי החתונה. באיזה זמן, זה פתוח. אבל הוא קיבל את הכסף שלו, פה נקרא. ומי שאימן את זה, זה אבא שלו. עכשיו, איך האבא באמת הגיב למימון כל ההפסדים? כי הוא רצה לעצור את החתונה בכל מחיר. אז הוא כאילו בשמחה עשה את זה. בשמחה הוא עשה את זה, ודאי. וכשהוא שמע את זה הוא קפץ מרוב שמחה. לא... עכשיו, מה שקרה זה ש... תוך, בתקופה הזאת פשוט הצלחתי לשכנע אותם שהם לא יודעים מספיק על היהדות. הוא הולך לוותר על משהו שהוא לא יודע מהו. והיא חטפה כל כך חזק שהיא התחילה להתעניין ביהדות. בקיצור, עצמתי לא רב. הרב מרדכי לבהרט שהגיע מהר נוף. מה, בטח? כן, הוא מוסר, בטח. אני הייתי מוכר, יש לו ספרי מנהגי מרוקו. יפה, אז תשאל אותו, הנה, אני הייתי מוכר את הספרים שלו בבית. יפה, אז אני לקחתי את הרב מרדכי לבהרט, שם בלוס אנג'לס, הצמדתי לו את דניאל, שלמד אותו תורה. דניאל בשמחה, פתאום קלט שהוא לא יודע, והוא הולך לוותר על משהו שאסון, משהו שהוא לא יודע, והוא כל כך עוצמתי, אז הוא פשוט הסכים. והיא ראתה שהוא נשאב לשם, גם התחילה אתם ביהדות, עצמתי לרבנית, שתלמד אותה. הם, אמרתי להם, תשמעו, אתם לא יכולים ללמוד יהדות כמו שצריך, אם אתם באמת תמשיכו לגור ביחד. אתם חייבים פשוט שהיא תזכור דירה במקום אחר, ובואו תהיו... תהיו, אתה רואה שאבא שלך יקבל אותך, תגיד מה, אתה נורמלי, אתה מפסיד את המשפחה שלך, מפסיד את הירושה, מפסיד הכל. על מה, מה אתה עושה? איזה שטות, אתה יכול להיות איתה ולהרוויח את הירושה ואת המשפחה. הצלחתי לשכנע אותו ואותה שהם התארחו בשבתות, התארחו אצל משפחות החרדיות, היא עברה תהליך גיור שנתיים. והוא, הם נפרדו, הם כאילו לא חיו ביחד. אני אמרתי שאם היא באמת היא אמיתית, באמת היא, באמת באמת היא, אז היא תמשיך עם התהליך עד הסוף. עכשיו, אני כבר חזרתי חזרה לארץ, והיא התקשרה אליי, בוכה, יצאתי מטבילה, אני יהודיה, אני יהודיה, עם כיסוי ראש, עם שמירת שבת, עם... למה כיסוי ראש, אם היא לא נשואה? לא, היא התחתנה איתו. כן, כן. התחתנו, וכן, מיד אחרי ה... אז היא שמרה
אחרי החתונה, כיסי ראש הכל. הם הגיעו לארץ להגיד לי תודה רבה יחד עם האבא, יחד עם כולם. פגשנו כאן, אבל למה אני אספר לך את זה? כשהדודה שלי, הבדודה שלי חברה, היא ראתה אותי נעמד... הגברת אבו חצירה. הגברת אבו חצירה. נעמד ליד התמונה בקיר, ומסתכל טוב על חצי כתב רשי. והיא שואלת אותי, תגיד לי, אתה מבין מה כתוב שם? אמרתי לה, בטח, אני אקריא לך. אז התחלתי להסביר לה מה כתוב ואת החידוש תורה. היא פרצה בבכי. היא אומרת לי, אתה לא מבין, אף אחד לא מבין מה כתוב שם. אתה יודע מי כתב את זה? סבא שלך. היא רצה לקיר, הוריד את התמונה עם החצי כתב רשי עם הקלף שהיא שמה ולא הבינה מה כתוב שם, ונתנה לי את זה לתוך החזה, כי הוא דחפה לי את זה לתוך החזה, פרצה בבכי, אומרת, אם אתה מבין מה כתוב שם, אז זה שלך מסבא. אז זה נמצא אצלי היום בבית. אני לא יודע מה היה החידוש, אבל אני רואה דבר אחד, לאורך כל הדרך, יש קשר מאוד שמימי בין הרב לסבא, רבי דוד אסור, ואם אנחנו נוגעים ספציפית במה שהרב מספר עכשיו, יש פה משהו בצאת ישראל ממצרים שהרב הוציא את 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 היהודי הזה מהמצרים שלו ואת גירת צדק הזאת מהמצרים שלה, כי בכל אופן כתוב שנשמות של גרים זה נשמות שעבדו בהר סיני, רק הם מתגלגלו בין האומות או משהו כזה. אבל הרב מסכים עם המשפט האחרון. אני חושב שמה שאתה אומר זה מאוד נכון, אבל אני רוצה לחדד לך דבר אחד. בצאת ישראל למצרים, החידוש שלו היה, הוא שאל, רגע, מה? כשלפי חוקי התורה, אדם שבא על ארוסה, הוא חייב סקילה, הוא לא חייב חנק. אז מה פתאום עכשיו, כאילו, המצרים טובים בים? זה חנק. אז כאילו, הים רע והיה נוס, הים לא רצה, הים צודק, אומר, מה אני אטביע אותם? הם חייבים סקילה, הם לא חייבים חנק. כי עם ישראל, ארוסתו של הקדוש ברוך הוא, עדיין לא קיבלו תורה במעמד הר סיני, ועדיין לא הייתה חופה. זה עומק. כן, אז הים רע והאנוס, הירדן נסוב לאחור, גם הוא לא הסכים להיפרע מהם. הערים רקדו כאלים, אז הערים אמרו, טוב, אנחנו מוכנים, הם חייבים סקילה, אנחנו נמחס אותם, כמו ש, אתה יודע, בנחל ארנון. אז הערים רקדו כלים, גבעות כדמי צון. אז אומר הקדוש ברוך הוא, מה לך הים כי תנוס? הירדן תסוב לאחור. מה אתם מסתובבים? מה הבעיה? אז אני אעשה שאתם תעמדו כמו חומה, והמים להם חומה ממנה ומשמאלם, והם יפלו על המצרים כמו חומה, ואז זה יהיה דין של סקילה בתוך הים. כן, מה לך הים כי תנוס? הירדן תסוב לאחור. הערים תרקדו כלים, גבעות כדמי צון. לפני אדון חוליאץ, לפני אלו יעקב, הופכי הצור, אני אהפוך את הים לצור, הופכי הצור, אגם מים, חלמיש למים ומים, זה חידוש של סבא. מדהים, אני, זה מבט אחר על כל הבית צאת ישראל. נכון. מבט אחר, ממש מדהים, מדהים. והוא כתב את זה על ספר, או שזה... כתב את זה בחצי כתב רשי, יש לי את זה כאן, ממוסגר. יש לו ספר? או שזה סתם חידוש שהוא כתב לעצמו? סבא כתב ספרים, ולצערי הרב, סבא היה כבר קהו עיניו מזוקן, ואתה יודע, הוא היה בן 96, וממש כבר. וכשהוא נפטר, אז הנכדים של הילדים שכבר פרשו מהדרך, והמגף הציוני דרך ורמס אותם, והם פשוט הפכו להיות חילונים ורחוקים, פשוט עטו על זה, כאילו לקחו מזכרות, ולא נשאר להוציא את הספרים שלו לאור. אבל זה קיים באיזה מקום? אני מאוד הייתי רוצה לדעת איפה, אבל אנשים לא... כל אחד לקח, כל משפחה לקחה, וזה נעלם שם, נבלע בתוך המשפחות. אני רוצה לספר לך עוד משהו. סבא שלי, אני אמרתי לך שיש לאבא שלי עוד שני אחים. כן. אז אחד מהאחים, הוא קוראים לו עמרם. עמרם? עמרם, כן. כן. הוא יותר ג'ינג'י כזה. והוא יצא מכיוון מאילת. יצא לנו נסיעה
נסיעה בלילה מאילת לכיוון באר שבע. כן. וכשהוא הגיע בסביבות הקילומטר 101 שם בערבה, הוא נרדם על ההגה. תוך כדי נסיעה. והוא מספר שהוא ראה את סבא שלי, סבא שלי כבר נפטר. הוא ראה את סבא שלי עם מוט ברזל. וסבא שלי אמר לו קום קום, ופשוט נתן לו מכה על המצח עם מוט ברזל. וואו. הוא התעורר, הוא רואה במרחק של בערך 150-200 מטר מסעית שצופרת לו, כי הוא כבר סטה מהמסלול שלו למסלול הנגדי. ושניהם במהירויות, ופשוט מאוד הוא ניסה להציל את עצמו ברגע האחרון, הוא נפל לתעלה מהצד. ואז הוא, שם הוא ככה נשאר עם בתוך הרכב ההפוך. מה שקרה זה שכשהגיעו... בתוך כדי שינה הוא הזיז את ההגה? לא, לא, הוא התעורר מהמכה, כאילו, סבא שלי כאילו נתן לו מכה למצח עם מוט ברזל, והוא כאילו התעורר מהמכה הזאת, ואז הוא רואה את המסעית, והוא פשוט מסיק את ההגה, נופל לתעלה מצד... במקום להתנגש במסעית, כביכול. במקום להתנגש במסעית, כביכול. עכשיו, כשחילצו אותו, הוא בא לבית החולים סורוקה, הרופאים הזמינו משטרה, כי הם היו בטוחים שהייתה שם קטטה באוטו, ומישהו הכה אותו עם מוט ברזל על המצח וברח. שהיה שם איזה סיפור אחר, זה מבין כי... זאת אומרת, המכה הייתה בהקיץ. זה מה שרואים. הזמינו משטרה לאוטו, לא נתנו לצאת משם. כן, היה שם תחקיר משטרתי, והוא מראה לספר לשוטרים, שהוא לא יודע מה להגיד, תבין, עכשיו, גם אם אתה חוטף מכה, אתה לא חוטף, אתה חוטף אותה מהשמשה, חגורת ביטחון, מה אתה יכול לחטוף מכה, תבין, מכה כזאת, זה היה נראה ממש מכה ברזל, שמישהו כאילו, חוטט איתו. אז סבא תמיד דואג מלמעלה למשפחה, אגב, אגיד לך, יש לי בן דוד שכל הזמן הוא ניסוע למרוקו, כל הזמן. קוראו לו מרי טנג'י, הוא גם עכשיו מטפל בבית הכנסת של סבא שלי. אני כשחזרתי חזרה... באופקים. באופקים. כשאני חזרתי חזרה לארץ וראיתי שכל השנים האלה הוא דאג לבית הכנסת של סבא וטיפח אותה ושל אבא שלי, אז פשוט נתתי לו את הזכויות עולה חדש של... עולה תושב חוזר שלי שיביא קונטיינר לעצמו ומשפחה, הוא פשוט הביא קונטיינר ו... זה מתנה שלי, כאילו, וואו, דאגת לאבא שלי ולסבא שלי ולבית כנסת, אז כך, שורה ככה מתנה. אז הוא נסע למרוקו, והוא נוסע הרבה, הרבה פעמים יוצא לו להיות שם, אבל הוא אומר, הפעם אני לא אסע לקבר של רבי דוד אלאסקר, שהוא מרוב ורבו של סבא שלי. כי זה רחוק, וזה קשה להגיע לשם, אז הוא הלך לשוק שם במרוקו, ו... התמקח עם איזה ערבי, לקנות מתנות, ערבי לקנות כל מיני מתנות, סובנירים, אתה יודע, מתנות יפות למשפחה. אז הערבי שם, איזשהו שלב אחרי שהתמקח, היא אומר לו, יאללה, כך, נו, בזכות רבי דוד אלאסקר, השם מברך אותך שלך פרנסה, והוא שמע שהערבי אומר לו, בזכות רבי דוד אלאסקר, אז הוא אמר, זה סימן משמיים, אני חייב להגיע לקבר שלו. ואז הוא נסע לציון, והוא אומר שהוא ראה שם, אתה יודע, יש שם, לא יודע, אני לא הייתי שם, אבל מספר שיש שם איזה מתחם כזה גדול, ורואה מלך מרוקו הגיע לשם. זה היה יורצייט שלו. ומלך מרוקו הגיע לרבי דוד אלאסקר עם כבודה. זה מדהים, כן, כי זה לא קורה במדינות אחרות. לא יאומן. לא... כן. זה אחד מהדברים. עכשיו, רציתי להגיד לך משהו לגבי המשפחה שלי. אם אתה זוכר את הסיפור עם התרנגולות, זה... כן. סיפרתי לכם. כן? שלושה תרנגולות. נכון, אפור, נכון. ג'ינג'י וזה. ושחור. שחור. אז אבא שלי... אבא של הרב היה אפור. נכון. כשאבא שלי התחתן עם אמא שלי, אז הסבא שלו, רבי שלמה, אבא של, של סבא שלי, של סבתא שלי, סליחה, סבתא שלי, הוא היה כבר בן 130. מה? כבר צמחו לו, בן 130, הוא הגיע לגיל 130. הוא ישב כמו תינוק, כן, במיטה, וכבר צמחו לו שיניים מחדש, כמו תינוק.
והוא היה איש אלוקים קדוש. ואבא שלי רק התחתן עם, לא היה לו ילדים. הוא הגיע לסבא, סבא שלמה, וסבא שלמה אמר לו שיש גזירה משמיים על אבא שלי שלא יהיה לו ילדים. אבל הוא ילחם, והוא ילחם בשביל אבא שלי. וכמה שבועות אחרי זה, כשאבא שלי בא לבקר אותו עוד פעם, אז הוא אמר לו, נלחמתי בשבילך, והשגתי לך שלושה בנים ובת אחת. וואו. וזה מה שנולד לנו במשפחה, אנחנו שלושה בנים ובת אחת. וסבא שלמה נלחם בשמיים כדי שאבא שלי יהיה לו המשך. אז זה הסבא רבא, סבא רבא שלי. סתם, בעצם הנתון, בסי גינס יודעים שהיה בן אדם בגיל כזה? סתם, 130 אני מעולם לא שמעתי, אפילו לא בספרים ולא בשמועות רחוקות. תראה, היום כשהם מדברים על גילאים, אז מדברים על גילאים לפי מה שיודעים בעולם המודרני. אתה בדקת סי גינס, הם באמת בדקו במרוקו סי גינס, מי כן ומי לא. הם בדקו בערי אטלס והלכו למה, לטרידנט ולמרוקו לראות. נו, אז זה דברים רשמיים שבהם, אני לא חושב שהספרים... פעם מעניינת שהרב אומר שהוא הגיע 130, אז הכל חוזר. הכל מתחיל מההתחלה. כן, כן, כן. זה הסיפור במשפחה, כי אני עוד לא נולדתי, אבל זה מה שאבא סיפר, וזה הסיפור ששבר אצלנו במשפחה. לא יאומן. הרב הזכיר פה את משפחת... כן, יש לרב לומר עוד משהו? כן, יש לי מה לומר. אולי רק אני אשאל כדי שאנשים יבינו, הרב עכשיו חושף פה משהו חדש. יש קשר בין משפחת אסור לאבוחצירא. איזה אבוחצירא זה בכל האילן של אבוחצירא? אני לא יודע, אני לא יודע לומר לך, אני רק... לא בדקתי את זה אף פעם? לא, אחות של אבא שלי התחתנה בבאר שבע עם מישהו בשם ניסים אבוחצירא. היא גרה איתו, יש לי בנות דודות, יש לי הרבה בנות דודות, עד היום אשתו אסתר אבוחצירא גרה בבאר שבע, אני לא יודע מה היחס שלהם למשפחת אבוחצירא הכללית, אין לי מושג, אני גם זה לא עניין אותי אף פעם, כי אני הייתי במותק מכל הסיפור הזה, באמת לא חכה. וגם כיום הרב עוד לא בדק, אין איזה כיוון. איך זה יכול להועיל לי? אני לא... הבנתי. יש לרב משפחה בשם מאיר אבוחצירא, הרב מאיר אבוחצירא, ראש ישיבת אור הגאון לצעירים, ומבאר שבע? לי אין קשר, לא, אין לנו קשר. הוא התראיין אצלנו בקו לפני יומיים, אז עניין אותי לדעת. אז בכל אופן, הם משפחת אבוחצירא, כן? אני יכול לומר לך שרב יחיאל אבוחצירא, כן? יצא יחד איתי להרצאות מטעם יד לאחים, והכרנו ממש קשר אישי מאוד טוב, כי אנחנו הוצאנו ביחד, אני עם זיכוי הרבים והוא עם הפעילות שלו, ועברנו ככה בחוף המזרחי, נתנו סדרת הרצאות לטובת יד לאחים. מעניין, יד לאחים, רואים אותו בכל הפעילות של יד לאחים, עם הג'לבי הזאת והתרבוש הרבני המקובל במרוקו, הוא גם התראיין אצלנו כאן בקו כמה פעמים. במימונה הוא דיבר, בריך את הציבור, מה? אז אני הייתי היועץ של הנשיא של יד לאחים, היועץ הראשי, בשנים 2012-2013, לפני שהוא נפטר, גם כן 2011, הייתי היועץ הראשי של יד לאחים בנושא המיסיון וכו'. אז יצאנו ככה לפעילויות. אני רוצה לספר לך זה עוד משהו. בקשר למעלת יהודי מרוקו. דבר ראשון, תראה, יש פה משהו, צריך להבין דבר אחד, הרבה מיהדות מרוקו הגיע מספרד. עכשיו, אחרי הגירוש, 1492, גירוש ספרד, הם היגרו, הם עזבו את כל הכסף והזהב שלהם, הם ויתרו על הכל, שלא כמו המרנוס, שאנוסי ספרד שנשארו שם, וחלק במחתרת כי לא יכולו לוותר על הרכוש שלהם, קראו להם מרנוס? מרנוס, אנוסי ספרד, כן.
הם חיים במחתרת כיהודים, אבל על פני השטח כאילו נוצרים. יהודי מרוקו לא הסכימו לזה. הם פשוט לא הסכימו לזה. הם ויתרו על הכסף והזהב, וכפי שאמרתי לך בפעם הקודמת, מרסיאנו, בוזו וגלו, בוזגלו, ועזבו ועברו את הג'יברלטר וחצו ליבש את אפריקה כדי להימלט מהאינקוויזיציה הספרדית. זאת אומרת שהגירוש היה רק למתנגדים ליהדות בפרסיה? מי שהסכים לחיות כנוצרי, כן, אז נשאר. כן, והוא בעצם הפך לענות. נכון. במסתרים הם חיו כיהודים, אבל... והם רצו בפרסיה, כל אלה שגלו למרוקו. מי שיהדות מרוקו... ידיעה מעניינת, אני לא ידענו ש... בעצם זה, אנחנו חשבנו כל הזמן שספרד לא רוצה יהודים, לא בתור גויים ולא בתור יהודים. אבל עכשיו הרב אומר שבעצם היה... הם עשו את הנפש. זה כבר מבט אחר על יהודים מרוקו. נכון מאוד, אבל יותר מזה, אני אומר עוד משהו במרוקו. כן. כשיהודי מרוקו הגיעו למרוקו, הם מצאו שם יהודים. איך היהודים האלה הגיעו לשם? היו שלוחים ששלמה המלך שלח. הוא שלח כדי לחפש מקום מתאים מבחינת אקלים, מבחינת האתרוגים, מבחינת מתאים לארץ ישראל לזמן הגלות, כי שלמה המלך ידע שתהיה גלות. השלוחים הללו, כולם קראו שלוחים, אנחנו קוראים להם שלוחים, הם גרו במערות, הם היו שלוחים של שלמה המלך, שהגיעו לשם ונשארו שם מתקופה מאוד מוקדמת. ולכן מה שקרה זה שזה היה מפגש בין שתי תרבויות, תרבות אחת שהגיעה לספרד אחרי תקופת הבית השני, טיטוס לקח 3,000 צפינות, העביר את מיוחסי בית דוד ואת שבט יהודה לספרד, משם חלקם בתקופת האינקוויזיציה היגרו לטורקיה כמו מרנה בית יוסף, וחלקם נכנסו לאשכנז כמו הרבה אשכנזים שהם בעצם מיוחסים לבית דוד, וחלקם פשוט היגרו דרך הג'יברלטר למרוקו, וכפי שאמרתי לך, זה משפחות מיוחסות לבית דוד. הנקודה שאני רוצה לומר לך, זה לא רק המסירות נפש, אלא יש פה, הראיה למה שאני אומר, זה, אתה יודע, אור החיים הקדוש, ביקש מהקדוש ברוך הוא לעשות אותו משיח. אני לא יודע אם אתה יודע את זה או לא, אבל הדור לא היה ראוי, זה לא היה הזמן. ואפילו הבעל שם טוב, או בישראל בעל שם טוב... את האורח חיים הקדוש רצו לעשות משיח? הבעל, האורח חיים הקדוש ביקש שהקדוש לא עושה אותו משיח. והוא היה ראוי לזה. הבעל שם טוב מספר, וזה סיפורי חסידים במאה שערים. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל כל החסידים, כל החסידויות למיניהם, תולדות אהרון, השומר אמונים, נטורי קרתא, כולם כולם, כל יום שישי עוברים על כל האור החיים הקדוש. אני ידעתי על חסידות אחת, על סדיגורה, לא ידעתי שהפלג הקנאי יותר גם שייך בזה, כן? זה חידוש. כל הפלגים, זה נחשב לאור החיים הקדוש, נקרא קדוש בעיני כולם. והם ממש, זה פקל שהם קוראים אור החיים הקדוש. נכון, יש תמיד אנשים שלא, גם לא אומרים סתם קו אחד תרגום, אבל יש, אבל זה כאילו עיקרון בחסידות. עכשיו, אני רוצה לומר לך דבר אחד. אור החיים הקדוש, הבא שם אתה מספר, שהוא היה עושה עליות נשמה, יוצא מהגוף, הוא מטייל בעולמות עליונים. ואין רשות לבני דורו של הבעל שם טוב, כך הוא מספר, לעשות עליות נשמה, אלא אם כן הבעל שם טוב יורד. רק כשהוא יורד, ניתן רשות לבני דורו לעלות. אבל יש מישהו אחד שמקדים את הבעל שם טוב, ורק כשהוא יורד, וזה אור החיים הקדוש, רק אז ניתנת רשות לבעל שם טוב לעלות למעלה. זאת צריכה להיות נשמה. זה סיפורי חסידים. זה לא מרוקאים מספרים. עכשיו תראה, הבעל שם טוב יושב בסעודה שלישית, והוא מספר להם ש... יש רק אחד בדור שיודע את השם השם המפורש שקשור לסוד נטילת ידיים. ויושב במזיבוס ואומר, קבע הנר המערבי. מי קבע הנר המערבי? זאת אומרת, ארוך חיים הקדוש נפטר בארץ ישראל. איך ידע הבעל שם טוב? הם לא פקשו אף פעם אחד השני?
לא פגשו אחד השני. איך ידע הבעל שם טוב שהאור החיים הקדוש היה כבר בית ישראל הקים את ישיבת כנסת ישראל נפטר? אז כלומר תלמידיו, יש רק אחד בדור שעבר את השם השם המפורש. ואני ניסיתי כל הזמן להשיג את השם השם המפורש, אבל כבר היה בדור שלי מישהו שעוד את השם השם המפורש, האור החיים הקדוש. אז כשהתגלה לו השם השם המפורש בסעודה השלישית, לפני התלמידים שלו, הוא הבין שנפטר האור החיים הקדוש. זאת אומרת שהוא השיג איזה דרגה לפני הבעל שם טוב? כן. מפורש כן, והראיה לזה זה סיפור חסידים מספר שהבעל שם טוב יצא ממז'יבוז' והפליג לכיוון ארץ ישראל כדי לפגוש את האור החיים הקדוש. הוא אמר שהוא בעצמו נפש של דוד המלך, אבל האור החיים הקדוש הוא רוח בדוד המלך. זאת אומרת, מבחינה יותר גבוהה. כן, שמין הראוי... מה זה אומר? יותר גבוה, כן? כן, שמין הראוי שהנפש לדוד המלך תלך אל הרוח לדוד המלך, כי הנפש צריכה להתבטל אל הרוח, כן, כדי להביא את נשמת דוד המלך, ואז שבוע הגאולה. וכך יצא הבעל שם טוב ממז'יבוז, והוא הגיע לקושטה, ובקושטה, כן, שזה בעצם טורקיה, שם הווזיר, או לא יודע, הקאדי, אחד מהאנשי הממסד שם שמע ש... איזה איש אלוקים הגיע לפה, הוא מלובן בניסים, מלומד בניסים, ואז הוא רצה לקרוא לו, אז הבעל שם טוב, הבעל שם טוב ברח ממנו, עלה לספינה יחד עם ביתו, כדי להפליג לארץ ישראל. ותוך כדי, זה סיפור חסידים, תוך כדי נסיעה, התגלה אליו השטן, ואמר לו, תחזור חזרה, או שאתה תשכח, אם אתה רוצה לפגוש את האור החיים הקדוש, אתה תשכח את כל האלף, את כל התורה שכולה, אתה תדע רק א' ב', והבעל שם טוב, על דעת כן, הסכים לשכוח כל התורה כולה שרק עם א' ב', אבל הוא בעיקר לפגוש את האור החיים הקדוש, להביא את הגאולה. הוא המשיך הלאה להפליג, ובשביל שלב התגלה השטן עוד פעם, ואמר לו, אם אתה תמשיך, אתה תאבד את הבת שלך. והבת שלו נפלה למים, והתחילו לנסות להציל אותה, ובשביל שלב הבעל שם טוב אמר אותו, לא הגיע זמן הגאולה. כיוון, ביקש מה... מאנשים לכוון את הספינה חזרה למז'יבוז' וחזר חזרה. זה הילדה נשארה במים? לא, הוציא, אז היא נפלה. כי אם הוא ממשיך, אז היא הייתה טובה. כן, כן. זה למעשה, אני מדבר איתך על סיפור חסידי. מאיפה אני יודע את הסיפורים החסידים האלה? כן. אני אגלה לך סוד קטן. אני, כשחזרתי בתשובה, הייתי... הרב, הסודות שאתם אומרים פה הם ממש לא קטנים. יש פה כן. דברים שאנחנו לא שמענו מעולם. כן, בבקשה. אני ישבתי בחווה דעת ולמדתי שם, אבל אתה יודע, אני גאה לך סוד אמיתי, אני אף פעם לא מצביע, ואני לא מעורב בפוליטיקה, כן. וגם הציעו להיות חבר כנסת ולא הסכמתי. ו... מטעם שאת? מטעם, לא משנה מה, אני כן. לא אגיד לך, לא חשוב. לא הסכמתי בשום פנים ואופן, אני לא, אני מחכה לערכות אחרת, לא בבית דוד, אני לא, זה, למלכות ש, למלכות בית דוד הנצחית, למלכות שמיים בעולם. כן. בקיצור, באיזשהו שלב החלטתי, אני מדבר איתך על לפני הרבה שנים, כן. אז החלטתי, אני ואשתי, אני נשוי לאישה אשכנזיה, והחלטתי ש... ממוצא ברקלב. כן, בעיקרון אשכנזיה ארגנטינאית שהמוצא שלה הוא בעצם מרוסיה, זה בעצם קשורה לרבי נחמן. כן. אז החלטתי שאני עוזב את חווה דעת ואני הולך לתולדות אהרון, לנטור הקרתא, אני הולך להצטרף לנטור הקרתא. כן. ככה החלטתי. כן. מה זה נטור הקרתא? לתולדות אהרון. כן. הכרתי את המתוק מדבש, דניאל פריש. הייתי קשור אליו מאוד, והוא עשה חלק אל הילדים שלי, אחרי הרב עובדיה הייתי הולך אליו, אז כבר חצי תעיר אפילו בשלג כדי שהוא יגזור לילדים שלי. הייתי קשור אליו, הוא אמר לי בוא תצטרף, המתוק מדבש היה הרבה של לימד א' ב' גם את הרבה של תולדות אהרון וגם של תולדות אברהם יצחק. הוא היה חסיד תולדות אהרון? הוא היה חסיד תולדות אהרון. לא, הוא הפך להיות חסיד של תולדות אברהם יצחק.
כי האבא שלהם התגלה אליו ואמר לו, תעזור לבן הזה. אבל הוא לימד את שני הרבייסים א' ב' וגם לימד אותם אחר כך קבלה כשהם גדלו. והוא אמר לי, הוא חיבק אותי במאה שערים, חוד מאה שערים, אומר לי, תבוא לפה, פה האמת. אני רציתי לעזוב את החבדה ולהצטרף אליהם. התארחתי אצלהם שבת וקניתי ספרים, ספר שמתרגם, רציתי ללמוד יידיש ורציתי להיכנס ממש לתוך תולדות הארון. יום אחד... זאת אומרת, רק בשיטה או גם בשינוי המראה? בהכל, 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 לגמרי. רציתי, זה היה לפני שנים. כן. הגיע הרב ראובן אלבז לעשות ברית מילה בבית הכנסת מעל לחפדה. רק נזכיר למאזינים שהרב קשור משפחתית איתו. נכון. באיזה אופן? אחותי נשואה לבן שלו. אז הרב קשור גם לאבישי טולדנו, ניסים טולדנו. כן, מתוך הקשר המשפחתי. כן, כן. אז הרב אלבז ביקש, הוא שמע משהו כזה, וזה לא מצא חן בעיניו, אז הוא קרא לי מבית המדרש מלמטה, ואני עליתי למעלה, יושב איתי בצד ואמר לי, אתה צריך להבין שהצדיקים האלה הם מאוד צדיקים, הם קשורים לנשמת הבעל שם טוב, ובאמת יש להם את המעלה שלהם. אבל אנחנו נשמות שקשורים לאור חיים הקדוש. אתה מבין את המעלה של... אתה שייך לפה. מה אתה... לאן אתה הולך? לשורשי נשמות. אתה שייך לשורש נשמה אחר. אז החלטתי, בעקבות השיחה עם רב ראובן אלבז, אז להישאר בחווה דעת, ולא לעשות את המעבר הזה. למרות שכבר הייתי כמעט ברבע תהליך. עוצרתי את התהליך הזה ונשארתי. מה באמת שכנע את הרב במילים של הרב אלבז יותר מהמתוק מדבש? בכל אופן הוא אדם ענק. נכון, אבל הוא אמר לי, תשמע, אתה צריך להבין, הנה אפילו תסתכל לרגע על הסיפורי צדיקים, מה הם אומרים על האור החיים הקדוש? אתה שייך לשורש נשמה אחר, אין שייך עם שורש נשמה אחר, ולא סותר, זה קודש קודשים וזה קודש קודשים, והכל טוב. וזה מהויות אחרות, אבל אני אומר לך, לאיזה מהות אתה שייך? מה אתה לא מבין? אנחנו שייכים, והאור החיים הקדוש, מה רציתי להגיד לך? כשאמרתי לך שיש לנו, שיש ליהדות מרוקו קשר למלכות בית דוד, אתה רואה שהאור החיים הקדוש ביקש מהקדוש ברוך הוא לעשות אותו משיח, ושהבא השם טוב בעצמו אומר שהאור החיים הקדוש הוא מרוח בית דוד המלך. אז אתה מבין שהוא יש לו ייחוס לדוד המלך. כן, בלי זה הוא לא היה מבקש. נכון, למשפחת אתר, הנה עכשיו אתה רואה משפחה חדשה, משפחת בן אתר, שייכים לבית דוד. כמו משפחת מלכה, וכמו משפחת בן בנישתי, וכמו משפחת פרץ, וכמו משפחת בן דוד, וכמו משפחת אסו, אתה מבין? עוד משפחות אחרות יקרות מאוד. שאני לא... וסליחה ומחילה אם אני לא מונה את כל השמות, כי באמת הרשימה מאוד ארוכה. למשל, כן. אני רוצה להגיד לך עוד משהו. רבי פנחס מקוריץ היה תלמידו של הבעל שם טוב. כן. והוא הגיע למרוקו. כן? הוא הגיע מאשכנז למרוקו. וכשהוא הגיע למרוקו, הוא כותב מכתב לבעל שם טוב. והוא כותב לו שכאן במרוקו הוא פגש 400 מלובנים כמותו. מלובנים בניסים. כמותו של מי? כמו הבעל שם טוב. וואו. אז מסבירים את זה, רבי נתן, תמיד של רבי נחמן ברסלב, מסביר את המכתב של רבי פנחס מקוריץ. הוא אומר, מה הפלא? כי במרוקו היה להם את ספר הזוהר. והם יכלו להגיע לדרגות גבוהות מאוד. אנחנו לא עלינו את ספר הזוהר. הוא לא הגיע אלינו, אבל הוא הגיע ראשון למרוקו. לכן הם הגיעו לדרגות מאוד מאוד גבוהות. עכשיו אני רוצה להגיד לך שקצת תקופה פה, שאני הייתי קצת בצורה, ובבניין שלי יש מישהו שהכיר אותי מערכים, גם כן הוא עבד בערכים בעצמו, אדם מבוגר. כן. והוא מאוד אוהב אותי, והוא פגש אותי ככה בדרך מבית כנסת, הוא בא להתארח אצל הבן שלו,
בנימין, ראה אותי שם, אמר לי, תשמע, אני אגיד לך סגולה אחת שאתה היית אמור לדעת אותה, אולי מאבות אבותיך ממרוקו, אבל אני אגיד לך אותה, אתה נמצא כרגע בצרת, שמע אותי, קח זוהר ותקרא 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 ותגרוס ותגרוס ותגרוס, בלי להבין. אמרתי, למה? אני יכול אבל לקרוא, אולי אני יכול כאן קצת להבין. אמרתי, לא, זה מעלה יותר גדולה אם אפילו אתה לא מבין. אמרתי, לא, זה יכול להיות, מה אתה מדבר, מה? אמרתי, תראה, כשאתה חושב שאתה מבין, אז אתה רק חושב שאתה מבין. מה אתה מבין? אבל כשאתה מתבטל, ואתה מבין שאתה לא מבין, ואתה קורא, ואתה עושה את זה באמונה, תבין לרגע, יש לזה עוצמה, אומר לי, שיכולה להציל אותך מכל צרה. אז אני אומר לך, אנחנו... ההתבטלות. ההתבטלות, ההתבטלות הזאת המדהימה. אחד מהדברים שאני למדתי, כשהתחלתי להיכנס ככה, טיפה יותר לפני ולפנים, זה שבעצם המרוקאים הם חסידים. יש להם חסידות. אז אנחנו חוזרים לפרק א' עכשיו. מה החסידות שלהם? איזה חסידות יש למרוקאים? אז אם תשים לב, יש להם החסידות היא כזאת, רבי שמעון בר יוחאי, היו לו, הוא עם התלמידים שלו יחד, זה 10 תלמידים, זה 10, הם 10. כן. ואחר כך הם חזרו בגלגול. רשב"י חזר, כן, בניצוץ שלו, כמאריזל. כן. וכל תלמיד ידע גלגול של מי הוא, כן, מתלמידיו של אריזל. ולמשל, רבי חיים ויטל, שכתב את כל הכתבים של אריזל, זה גלגולו של רבי אבא, שכתב את כל הכתבים של רשב"י, מבחינת זה הדרך. ולמעשה הרשש, הגלגולו של האריזל, ועשרת התלמידים, והתלמידים שלו ידעו בדיוק מי הם גלגולים של מי הם. למשל, רבי משה, רבי חיים דילרוזה, כתב את כל החידושים של הרשש בספר תורת חכם. בלי תורת חכם אי אפשר להבין את החידושים של הרשש, אבל למעשה הוא היה גלגולו של רבי חיים ויטל, שהיה גלגולו של רבי אבא. יש לך פה 10 ועוד 10 ועוד 10 ב3 דורות. אז נכון, לא כולם הם מרוקאים, אבל החסידות הקבלית הזאת, מכיוון שהשורש שלה הגיע ממרוקו, ו1,000 שנה הספר הזור היה גנוז והוא יצא ממרוקו, אז בעצם גם כל ההמשך זה רק התפשטות של אותו אור גדול של ספר הזוהר שהאיר ממזרח, מה שנקרא. ליתר דיוק ממערב, מרוקו זה במערב. סליחה, כן, לא, מהתרבות המזרח, כן, נכון, אתה צודק, נכון. אחד הדברים המופלאים שרואים במרוקו זה ששם יש כוח ההכנעה של קליפת ישמעאל. אתה רואה את ישמעאל שמתבטא לצדיקים שלנו, מנקה את הקברים שלנו ועושה. דברים מדהימים, לא יודע, ומלך מרוקו, שאת היהודים, אני אגיד לך רק דבר אחד, אתה יודע שלעתיד לבוא, יש מדרש שאומר, שעם ישראל יצאו למדבר, ורבי יושיעו פינטו אמר שהוא מכין כרגע במרוקו את הקרקע לאותו מדבר שיצאו, כאילו, שנצטרך לצאת למדבר. אז אני אמרתי, שזה לא ככה, כן, בעצם ארץ הקודש וארץ הקודש, ואם באמת יוצאים למדבר לפי המדרש, אז זה 40 יום לפני ביאת משיח, ומשיח מתגלה במדבר, אז זה יהיה במדבר יהודה, זה יהיה פה בארץ הקודש. אבל יש כזה דבר, גם במדרש, שיש מדבר העמים, שלא רק עם ישראל בארץ ישראל יצא למדבר, אלא גם בחוץ על הארץ, ברחבי העולם, הם כל כך יראו את כל מה שקורה, איך שהממשלת הצללים והסדר העולמי מכביד את עולו ויוצר איזו דיקטטורה דיגיטלית ומתחיל לשלוט באנשים, אנשים יברחו למדבר. אז גם יהודים יברחו למדבר העמים. ואחר כך משיח בן דוד מקבץ אותם. אבל שמעתי שרבי יהושע פינטו הבין את זה, והוא כביכול גם במרוקו, הולכים את הקרקע לשם. כשאני בעצם דיברתי על זה כאן בהרצאות שלי, אז דיברתי על מדבר יהודה, אבל יש גם כזה דבר, גם מרוקו, כי מרוקו בעיקרון היא מותאמת מבחינת האקלים שלה, וגם מבחינת האתרוגים שלה, לקיום מצוות, היא מותאמת, לכן אם אתה זוכר השלוחים בחרו, כבר שלמה המלך,
הגיעו למרוקו ומצאו את המקום הזה כמקום מתאים כחלופה לגלות. אז הנה, אז חיברנו בסופו של דבר במה שאני לפחות ביקשתי מהרב לחבר בין מרוקו לגאולה, והרב תפר את זה בצורה פלאית, גם מצד הדרך וגם התוצאה הסופית, המסקנה, שזה פשוט מדהים, מדהים, מדהים. לא יאומן, גם איך שהרב עשה את זה וגם עצם המהות של הדברים, זה פלאי ושמימי בצורה מופלאה, הרב פשוט תפר את זה בצורה לא רגילה. תודה רבה של הדברים. אני אסיים בדבר אחד, אני לא רוצה להרחיב יותר על המידה, אני חושב שכבר הרחתי יותר על המידה, ואולי כבר אפילו קצת הגזמתי, אבל לא, הרב לא הגזים, הפוך, אנחנו היינו שמחים לשמוע, זה תלוי ברב. ראתי, אני אמר לך דבר אחד, רבי יעקב אבוחצירא כתב את הספר המוסף הלבן, כן? שם הוא כותב חידוש תורה שקשור לגאולה. כותב הרבה חידוש התורה, אני לא... זה, אבל אחד מהדברים העוצמתיים שקשורים אלינו וקשורים לתקופה, זה, אתה יודע, אנחנו בסידורים הספרדיים כתוב את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, לא, כיסא דוד עבדך, וכן, כיסא דוד עבדך... איזה ברכה הוא מדבר? על תשכון או על... לא, ב... בשנייה? בפירת המידה, בפירת המידה, כן. צמח דוד עבדך מהרה תצמיח? וקרמת תרומת שלך כדי נוצרה, כן. רגע, אבל יש עוד... כן, אז כתוב לך שם בתפילה עצמה, התפלל משיח בן יוסף שלא ימות על ידי ארמי לפרש. כן, אני תמיד רואה שמוסיפים את זה. נכון. עכשיו תראה, לפי מדרשי משיח, משיח בן יוסף צריך להגיע, למות על ידי ארמילוס הרשע, וגופתו תהיה מוטלת 40 יום בחוצות ירושלים. וואו. משיח בן דוד שמתגלה במדבר, יחד עם אליהו הנביא, לעם ישראל שיצא על המדבר, כן, לעם ישראל בעולם, יצא למדבר העמים, פשוט יתגלה שם המדבר, כי אנחנו קיבלנו תורה במדבר, אנחנו נקבל את המשיח במדבר, אבל הוא יקים לתחייה את משיח בן יוסף. אבל אנחנו מתפללים על משיח בן יוסף שלא ימות. אומר רבי יעקב אבוחצירא, חידוש תורה מדהים ששימח אותי יותר כמעט מכל דבר אחר שאני יודע שקשור לגאולה. הוא אומר, בוא תעשו קל וחומר. אם רבי מאיר בעל הנס, שכתוב, שהיה תלמידו של אחר, שכתוב כן. שתוכו אכל וקליפתו זרק, התפלל על אחר, על אלישה בן אבויה שהיה רשע, התפלל עליו והכניס אותו לגיהינום, ואחר כך הכניס אותו, עושה לו תיקון, הכניס אותו גם לגן עדן. אם רבי מאיר שהתפלל עליו, הכניס אותו על רשע, אז מה קל וחומר משיח בן יוסף שהוא צדיק, שמשה רבנו כבר התפלל על יהושע, שהוא משבט אפרים, שבחינת משיח בן יוסף, וכלב בן יפונה, הוא משבט יהודה, בחינת משיח בן דוד, ויהושע, בחינת משיח בן יוסף, התפלל עליו, שלא ייקשל בצאת מרגלים, וכבר משה רבן התפלל עליו, וכל הדורות, הנביאים, התנאים, האמוראים, וכל בכללם גם רבי מאיר בעל הנס, וכל הדורות, כולם, והשבטים, על משיח בן יוסף, שלא ימות, אז בוודאי, בוודאי חזקה שמשיח בן יוסף לא ימות. וקל וחומר. אז איך אנחנו מסבירים את זה? עדיין הקושיה בעינה. אז אומר רבי יעקב אבוחצירא, דע לך, נכון, אנחנו מתפללים, הוא היה צריך למות, אבל הקדוש ברוך הוא ודאי יקבל תפילותם של כל ישראל במשך כל הדורות, ולכן משיח בן יוסף לא ימות. ואם משיח בן יוסף לא ימות, אז אני אמר לך, אני אשלים לך רעיון חסידי. בחסידות אומרים ששתי אפשרויות. או שעם ישראל לא זכאי, ואז בא משיח בן יוסף, מת, ואז מגיע משיח בן דוד, ומקים אותו מהמתים, או שאם עם ישראל זכאי, והגאולה היא בחסד ורחמים, אז למעשה בא משיח בן יוסף, והוא משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, זה אדם אחד. זה אותו אדם, והוא לא מת. ואם בא רבי יעקב אבוחצירא ואומר שמשיח בן יוסף לא ימות, זה אומר שמובטחים אנחנו שהגאולה היא ברחמים, כי משיח בן יוסף ומשיח בן דוד היו לאחדים בידי, שזה הבחינה של, כן, לקחתי את אפרים, את יהודה, והיו לאחדים בידי, כמו שנראה,
15 שכתוב בישעיה י"א, אז למעשה זה בדיוק משלים את מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי, שבהי ספרה יפקון מן גלותה ורחמים, לכן מובטחים אנחנו שעם ישראל ינצח את ההיסטוריה, כי נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, כאילו אדם הוא להינחם. אם אנחנו מנצחים את ההיסטוריה, גאולה תבוא ברחמים, אם היא באה ברחמים, כן, כי בהי ספרה, וכדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, כי הוא מורנו ורבנו, זה החסידות המרוקאית, אני חושב סבתא שלי שמה את היד על המזוזה, זכות רבי שמעון בעל הנס, זכות רבי מאיר בעל הנס, זכות רבי שמעון בר יוחאי, וכל הזמן פונה הקדוש ברוך הוא ומתפללת שהיד על המזוזה, זכות רבי מאיר בעל הנס, זכות רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי שמעון בר יוחאי. אז יש סוד בדבר, רבי שמעון בר יוחאי הוא מצוות נשמת משה רבנו, והוא למעשה גילה את תורת הסוד, והוא בעצם אבי החסידות המרוקאית, אני נקרא לזה ככה. ורבי מאיר בעל הנס, אני מספר לך שיש מחלוקת בגמרא שאומרת, האם עם ישראל עבדים למקום, או עם ישראל, כשלא עושים רצונו, האם הם עבדים למקום, או בנים למקום. רבי יהודה אומר שבזמן שעושים רצונו, בנים למקום, לא עושים רצונו, עבדים לפני המקום. רבי מאיר בעל הנס אומר, לא. לא, אפילו לא עושים רצונו של מקום, הם פנים למקום. ולמר לך שנפסקת הלכה כמו רבי מאיר, לא, תמיד נפסקת הלכה כמו חברו של רבי מאיר. רבי מאיר מחברו, הלכה כחברו. נכון, אבל דע לך סוד בדבר. כותב רבי יעקב ניניו, בספר עתיק שנקרא אמת ליעקב, באתי לעיר טבריה, וחיפשתי על מה ולמה נקברו כל הצדיקים בעיר טבריה. ומה ראו, מה עלה שם. ולא הבנתי. ורבי מאיר בעל הנס נקבר עומד שם. ועד שראיתי מדרש שכתוב שלמעשה הסנהדרין העשירית פסקה בטבריה. היא גלתה מלשכת הגזית לחנות, ומשם ליבנה, ומשם לציפורי. 10 גלויות שהיא פסקה בטבריה. ועתיד משיח בן דוד להקים את הסנהדרין העשירית בטבריה. ובאחרית הימים יבואו אומות העולם ויגידו לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. איך אתה גואל את עם ישראל ולא גואל אותנו? אתה מכרת אותנו מראש. יש פה, אתה קבעת את הדברים מראש. קבעת שעם ישראל יגאלו וקבעת שאנחנו לא נגאל. אומר להם הקדוש ברוך הוא, לכו למיכאל, שר והאפוטרופוס של ישראל, ותדונו איתו בשמיים, אתם שרי האומות, 70 שרים, תדונו איתו. הם ילכו למיכאל, ישאלו אותו, אומר להם, תראו, רבי מאיר בעל הנס אומר שעם ישראל בנים למקום, ובין יש לו נכסים משלו, ולכן יש להם מצוות צדקה, כי ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה, גאולה תלויה בצדקה. אז לעם ישראל יש מצוות צדקה, כי הם בנים למקום. אבל אתם עבדים למקום, אז כל מה שקנה עבד קנה רבו, אז אין לכם מצוות צדקה. אז אתם לא יכולים לגאל, כי ציון במשפט יפדה ושווה בצדקה. אז הם אמרו לו, אבל סליחה, אבל רבי מאיר ורבי יהודה חולקים בגמרא, והלכה כחברו, ואנחנו סוברים כמו רבי יהודה, אז גם עם ישראל לא צריך להיגאל, כי גם הם עבדים לפני המקום. אבל הסנהדרין בטבריה. רגע, אז יאמר להם, המלאך מיכאל יסתמו טענותיו. ותהיה עצרה, כמו שכתוב בספר דניאל, והשר, כן, ותהיה עצרה, כן. ואז הם יחזרו לקדוש ברוך הוא ויגידו, סליחה, שאלנו את המלאך מיכאל, נסתתמו טענותיו. יאמר להם, משיח בן דוד כבר התגלה בטבריה והקים את הסנהדרין. לכו ותדונו אצלו. יבואו שרי המלאכים, שרי האומות, לדון אצל משיח בן דוד במשפט סנהדרין, ויגיד להם, תראו, זה נכון שבכללי הש"ס פסקו רבי יהודה, רבי מאיר וחברו, הלכה כחברו. אבל למה? כי לא עמדו חכמים על עומק דעתו של רבי מאיר. אבל אני עומד על עומק דעתו של רבי מאיר, ואני פוסק כמו אמר הדעתרה של טבריה, ולכן רבי מאיר נקבר עומד שזכותו תעמוד לעם ישראל בגאולה, ולכן עם ישראל יש להם מצוות צדקה בידיהם. ואומר רבי יעקב ניניו, עכשיו הבנתי למה כל המאה הרצות רצים לרבי מאיר. איו, לא חזים, מה זה לחזי? הם לא רואים, המזל שלהם רואה. שבזכותו הם בנים למקום, אפילו לא עושים רצונו של מקום. הולכים לים, לא תמיד בצניעות, לא תמיד פעם, אבל הולכים לרבי מאיר. רבי מאיר מגן עליהם בשמיים, בזכות מה? שאפילו לא עושים רצונו של מקום, בנים למקום. לכן, עם ישראל יש לו מצוות
מצוות הצדקה, כוח הצדקה, לכן יש כזה עניין כזה של אלעד אמיר ענני, אלעד אמיר ענני, אלעד אמיר ענני, כשאנחנו נותנים מצוות, נותנים צדקה, למה? כי בזכות רבי מאיר אנחנו בנים למקום, ויש לנו כוח של מצוות צדקה, וציון במשפט יתבדל ושווה בצדקה ונגרל בזכות רבי מאיר ורבי שמעון בר יוחאי. אמן ואמן, אני רק אסגור מעגל, אני נוהג בסייעתא דשמיא מדי כל כמה שבועות לנסוע לרבי שמעון עם אשתי. אתמול אמרנו, זהו, צריך לשנות, ניסע לרבי מאיר. החלטנו הפעם הבאה נוסעים לרבי מאיר. עכשיו אני סוגר את זה ככה, אני עושה את זה ביחד עם כל המאזינים, עם אשתי נשמע את הרעיון הזה, וישלים לנו את, את הדבר הרוחני שמלווה אותנו, זה באופן פרטי. באופן כללי, הרב באמת העמיק פה בצורה לא רגילה, זה יהדות מרוקו מזווית, מזווית שונה, מזווית של גאולה. קיבלנו פה באמת שני פרקים מפליאים, מפליאים, מפליאים. אנחנו נשמיע את זה הלוך ושוב למאזינים. אני חושב שהרעיונות האלה שהרב, אם יורשה לי ככה להגיד את זה בפרסיה, יכול להיות שיהיה אנשים שיחלקו עליי, מה שגרם ברעיון הזה, אני חושב שהוא הביא את התכלית של הקו הזה לייעוד שלו. כי בעצם כל המטרה של הקו הזה זה להרים את יהדות מרוקו, להחזיר אותם להווי, למסורת, להלכות וכו'. כמובן יש מחלוקות בכל דבר, אבל כל אחד לפי שיטתו. מה התכלית של כל זה? סתם שיעבדו את השם? הרי עד שאנחנו לא מגיעים לגאולה, אז אין העולם שלהם, אין הכיסא שלהם, הקדוש ברוך הוא לא רוצה במצב הזה. עכשיו, במה שהרב אמר פה, הרב בעצם השלים, נגע בשפיץ של השפיץ של התכלית של המערכת כאן, בעומק של העומק של העומק. אני יכול לומר לרב, אנחנו מראיינים פה הרבה רבנים, אבל זה מזוויות אחרות, זה יותר על יהדות מרוקו. הרב נגע פה בתכלית של המערכת, שגם למאזינים אנחנו אומרים, שכל מה שהמערכת הזאת הוקמה, זה כמובן לרום את יהדות מרוקו, אבל בסופו של דבר, צריך לבקש על הגאולה, כי אם אנחנו לא מצפים לגאולה ולא מסתכלים לכיוון, לא מרימים עיניים לראות אם המשיח הגיע, או כמו שהסבא של הרב היה פותח את המקלט כדי לשמוע אם המשיח הגיע, וזה המעמיד של כל יהדות מרוקו שהיו חיים בתמימות הזאת, כי באמת הם אלה שעברו את הסבל הגדול, והם רצו כבר לראות את הגאולה, והם היו בטוחים שעברו לארץ ישראל וישמעו על הגאולה ויראו את הגאולה, אז זה באמת התכלית, והרב עשה את זה בצורה מדהימה. אז אני אומר לרב בפרסיה, הרב אמר את הדברים שבעצם שזה התכלית של המערכת. ברור שלשמוע פיוטים וכל הדברים האלה, זה, אבל זה הכל אמצעי כדי לעורר את הלב היהודי לצפות לגאולה. שבסופו של דבר כל אחד לפי שבטו, לפי שורשו, אז אנחנו פה עובדים ביהדות מרוקו, יהודי תימניה עשו את זה בדרך שלהם. אז אני חושב שהרב עשה את הדבר הכי גדול שיכול להיות כאן במערכת, ויש כאן הרבה דברים גדולים, מתראיינים פה הרבה רבנים, רבני ערים, רבנים ראשיים, תלמידי חכמים, בחורים צעירים שכותבים פלפולים על מנהגי מרוקו. אני חושב שזה הכותרת של המערכת, זה שני הפרקים שהרב נתן כאן. אין לי איך להודות לרב, רק פשוט להשמיע את זה לרבים, ושהרבים יתחזקו על ידי זה, ושיהיה לרב את הזכות בזה. ברוך תהיה.